שלום לכולם וברוכים הבאים לאסטרו דיזיין, כאן לילי, והפעם בסרטון אני הולכת לספר לכם כמה מהסודות למגורים שלכם. איפה כדאי לכם לחיות, מה הפקטורים שמצביעים על מעברי דירה וכו'. אם אתם חדשים לערוץ שלי, אני מזמינה אתכם להיות מנויים, ובבקשה תשימו לייק במידה ואהבתם ואתם תומכים בערוץ שלי. אז בואו נתחיל. משנה מקום, משנה מזל. בטוח שמעתם את המשפט הזה לא פעם בחייכם. האם המשפט נכון? אז תהיתם למה לפעמים במקום אחד אתם מרגישים תקועים בכובד, קושי, ובמקום אחר לגמרי, בין אם זה נופש ובין אם זה מגורים, אתם מרגישים שונה לגמרי. הרבה יותר טוב, וזה לא קשור בכלל לאנשים שנמצאים סביבכם. אז בסרטון הזה, כמו שציינתי, אני הולכת להתייחס לבחירת מקום המגורים, איפה יותר טוב עבורכם לחיות, ומה שבהחלט יכול להשפיע לא רק על ענייני מזל, אלא אפילו על הבריאות הגופנית שלכם ועל ההצלחה. נתחיל מהגורמים מכריעים בתוך העיצוב האנושי. העיצוב האנושי בגדול מדבר על המכונית הכי נפלאה ביקום, שזה הגוף שלנו. זה סוג של מערכת שנותנת הוראות טיפול פרקטיות לגוף שלנו. וכמובן שכל גוף לגופו של עניין, כלומר כל גוף הוא מאוד ייחודי וכל מפה יש לו הוראות טיפול שונות ממכונית, כלומר גוף של בן אדם אחר. אז בתוך המפה הזו יש המון דברים, וביניהם גם תזונה נכונה, התנהלות נכונה עם עצמכם, וכמובן גם מקום מגורים. אז הפקטור הראשון, ושחשוב מאוד לשים לב אליו, זה בעצם הטיפוס שלכם לפי המפה. כך למשל רפלקטורים הם אנשים שיכולים להרגיש את האווירה בתוך העיר ואפילו בתוך המדינה שבה הם בוחרים לחיות. עבור פרוז'קטורים, אצלם יש ייחודיות ויכולת לחוש זמינות של הדירה עבורם, האם הדירה שלהם או לא, וגם להרגיש עד כמה הם רצויים במקום כלשהו ומתי הם כבר לא רצויים. במידה ואין הקשבה לתירוצים של המוח שתמיד מסיטים אותנו מהמסלול שנכון עבורנו, בהחלט אפשר ומומלץ אפילו להקשיב לאותות של הגוף שיגידו לכם מתי לעזוב ולפעמים אפילו לאן. הדבר השני שחשוב מאוד להתייחס אליו זה הפרופיל, שזו בעצם החליפה שאתם לובשים, בדומה לאופק שיש באסטרולוגיה, כך גם הפרופיל מעיד על הכישורים שלכם, מי אתם בכללי, מה הייעוד שלכם, ובהתאם לזה גם ניתן להגיד איפה כדאי לכם לחיות. כך למשל פרופיל 1-3 זקוק לסביבה בטוחה מבחינה פיזית, מגוונת כמה שיותר, כזו שנותנת המון חופש ואפשרויות למידה, כמו גם סביבה מבודדת ושקטה. פרופילים שיש בהם קווים מספר 5, הם תמיד יצליחו הרבה יותר בסביבה שבה אחרים לא מכירים אותם, בסביבה של אנשים זרים. לעומתם, אנשים בעלי פרופיל עם קו 4, ההפך. עבורם עדיף לחיות בסביבה שבה יש להם חברים, ורק שם. סביבה זרה תרתיע אותם ולא תהיה נעימה בשבילה. כל מעבר צריך להיות עבורם איטי כמה שיותר כדי שיוכלו להסתגל לסביבה החדשה, כי מלכתחילה יש להם קשיים להסתגל לדברים חדשים. הפקטור השלישי זה מרכזים במפה. המרכז שאחראי על מקום מגורים וכיוון בחיים שלנו זה מרכז G, כפי שניתן לראות במפה בתמונה שאני מציגה. כשנולדתם פתוחים במקום הזה, כלומר המרכז G הוא לא צבוע אצלכם במפה,
אתם סופגים אנרגיה שם במרכז הזה מבחוץ. במהלך כל החיים, ובמיוחד עד גיל 40, יש סיכוי לעבור המון מקומות מגורים, גם בתוך העיר שבה אתם גרים, וגם בין ערים באותה מדינה, ואפילו בין מדינות. מצד אחד קשה לכם להרגיש שייכות, ואתם מחפשים נואשות מקום שתוכלו לקרוא לו בית. מצד שני, אם תשחררו ותבינו שנולדתם לגיוון עצום בתחום הכיוון, מגורים והאהבה שלכם, תוכלו יותר לזרום עם החיים ולקבל בתמורה מקום מגורים טוב יותר עבורכם. אבל זכרו, לעולם לא תדעו את התוקף של אותו מקום מגורים. וטוב שכך, אל תאחזו בשום מקום, ואז העולם כולו יהפוך לכם לבית. בנוסף, כשתצליחו לא להאחז במקום מגורים כלשהו, אתם תגלו שיש לכם כישרון מולד להרגיש מקומות, להרגיש אנרגיה של מקום ומה היא בעצם אומרת עליו. לכן חשוב שתבחרו מקום מגורים רק באופן פיזי, לא דרך מתווכים מרחוק ולא דרך האינטרנט. חשוב להגיע פיזית לדירה או מדינה ולהרגיש האם נוח לכם שם. וגם אם כן, זה עוד לא אומר שזה יהיה לנצח. ברגע שתרגישו שכבר לא נוח, מומלץ לחפש חלופה. הפקטור הנוסף זה הנושא של המשתנים, שזה החיצים שנמצאים ליד הראש, מרכזי הראש במפה. חץ שחור עליון מתייחס לקליטה ועיבוד מידע, כמו גם קליטה של מקום ואפילו התנהגות של אנשים אחרים. אם החץ פונה לכיוון ימין אצלכם במפה, אז אתם כמו ספוג לסביבה שלכם. כאן מדובר גם במקום פיזי וגם באנשים סביבכם. כך שאם מה שקורה בסביבה שבה אתם גרים לא מוצא חן בעיניכם, בין אם זה ההתנהגות שלכם ובין אם התוצאות של החיים, מומלץ לעבור מגורים. חץ אדום תחתון מציג את הסביבה שבה הכי נוח והכי בריא לגוף שלכם לחיות. ופה יש כמה אינדיקציות. חץ בכיוון ימין מעיד על היותכם אנשים שמעדיפים לתצפת על הסביבה שלהם. חץ לכיוון שמאלי לעומת זאת, אתם מהאנשים שאוהבים להיות עסוקים במקום מגורים, ואחרים בדרך כלל אוהבים לתצפת עליכם. עוד פקטור במשתנים זה מספר הצבע של השער, המספר בעיגול הצהוב. למשל, אם יש לכם שם מספר 6, כמו בתמונה שאני מראה, חשוב שתגורו במקום שהוא סוג של מעבר. כלומר, מעבר בין ערים, מעבר צומת כלשהי. אם זה חץ ימני, אז המעבר הוא מלאכותי, בין עיר לכפר, צומת דרכים עירונית. אם זה חץ שמאלי ויש מספר 6, אז המעבר צריך להיות טבעי, כמו נהר או מקווה מים שמפריד בין שתי ערים. חשוב שכשאתם צופים ממקום המגורים שלכם, אתם תראו שיש משהו מעבר. כמו כן יש עוד פקטור שזה מספר הגוון של השער, שזה המספר במשולש הירוק, כמו שניתן לראות בתמונה. מה אתם אוהבים בסביבה ומה חשוב לכם שיהיה לבריאות הגופנית שלכם. אז למשל כמו בתמונה הזו יש לנו פה מספר 2 שמעיד על בררנות מאוד גדולה בסביבה, הכל צריך להיות לפי ראות עיני האדם שחי בסביבה שלו. בואו נעבור לפן האסטרולוגי. על מנת להבין איפה כדאי לכם לחיות ואיפה רק לנפוש, יש כמה שיטות. יש את שיטת הקרטוגרפיה, שזו מפה שבונה קווי אורך ורוחב בהתאם לתאריך הלידה שלכם ומקום מסוים. דרך זה ניתן להבין פחות או יותר איזה כוכב ובאיזה מקום ישפיע עליכם יותר. כך למשל, אם אתם במקום שמושפע מסאטורן, יהיה לכם שם יותר קשה. מקום של יופיטר,
ההפך. עוד שיטה נקראת מפת רילוקיישן, שבה בעצם מחשבים את תאריך הלידה שלכם, אבל במקום עיר הלידה, אתם בוחרים עיר שבה הייתם רוצים לחיות, כך שזה מחשב לכם אופק שונה, אבל הכוכבים נשארים אותו דבר, מה שעוד משתנה כמובן זה המיקום של הכוכבים בבתים, בגלל שהאופק זז. אני אציג מתחת לסרטון קישור למקום שבו תוכלו לבנות לכם מפת רילוקיישן. אני אישית גיליתי ששימוש במפה של תקומת מדינה כלשהי, או חתימה על הסכם חשוב לעצמאות של מדינה, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה כמו סוג של מפת לידה של מדינה, והשילוב של מפת המדינה הזו עם מפת הלידה שלכם הוא סופר חשוב, ונותן המון המון ידע על המהות של המדינה, מה קורה בתוכה, ובשילוב שלכם בתוך המדינה, ניתן להבין האם זה מקום שיהיה לטובתכם. לדוגמה, למי שמכיר את מפת מדינת ישראל, אז כוכב יופיטר, כוכב צדק של המדינה, נמצא ב-27 מעלות מזל קשת. אז כל מי שמזל קשת הוא הבית הרביעי שלו במפת הלידה, עבורם מדינת ישראל בהחלט יכולה להיות בית לאורך הרבה זמן. אבל כמובן שיש לבדוק מה אומרים שאר הכוכבים, האם זה בית טוב או בית לא טוב. למשל, מי שיש להם הרבה כוכבים אישיים חשובים כמו שמש, ונוס, מרקורי, סאטורן וכו', במזל דלי, עבורם יהיה מאוד לא פשוט לחיות בישראל, בגלל שלמדינה יש ריבוי כוכבים במזל אריה ממול. עכשיו בואו נעבור טיפה על טרנזיטים. מתי נעבור דירה, נשנה מגורים וכו'. אז בית 3 מתייחס לנסיעות קצרות ומעברים. בית 4 זה מגורים, נדל"ן, בית 9 זה נסיעות לחו"ל, בדרך כלל נסיעות קצרות, אבל זה יכול להיות גם מעבר דירה. ובית 12 זה השתקעות בחו"ל ועבודה עם חו"ל. עכשיו, כוכב הירח ומחזורים חשובים שלו, כמו ליקוי חמה, שזה מתקיים בירח חדש, וליקוי ירח, שזה מתקיים בירח מלא, הם יכולים לתת לנו איזשהו דחף לעשות מעבר ולשנות משהו באופן קרדינלי. כמו כן, כוכבים שזזים לאט בשמיים, כמו סאטורן, פלוטו, נפטון, יכולים גם הם להעיד על מעבר גדול לחו"ל, במיוחד אם הם יוצרים קשר עם כוכבים מסוימים במפת הלידה שלכם, במיוחד עם שליט של בית 4. הכוכבים שנעים מהר יותר, כמו מרס למשל, שמייצג בנייה, נדל"ן, בית, יכול להעיד על משהו שמשתנה באזור המגורים שלנו, כמו שיפוץ, בנייה, אבל לא להעיד בהכרח על מעבר לחו"ל. יש לקחת בחשבון גם את מה שקורה במפת הלידה שלכם בבתים האלה, וגם כוכבים ששולטים על הבתים האלה והזוויות שהם מקבלים. למשל, אורנוס בבית הרביעי במפת הלידה, יכול להעיד בהחלט על שינוי מגורים, רילוקיישן למדינה אחרת. אם יש לכם ריבוי כוכבים בבית 12, רוב הסיכוי שהעתיד שלכם הוא לא יהיה במדינה שבה נולדתם. ליקוי כלשהו בבית 12 יכול להעיד שזה הזמן עבורכם לעבור, או שבחצי שנה הקרובה הסיכוי למעבר הוא יהיה מאוד גבוה. כמו כן, טרנזיטים לירח שלכם, לנקודת ההתחלה של בית 4, שזה בדיוק הפוך מרום שמיים, או לכוכב שנמצא בבית 4, יעידו גם על מעבר דירה צפוי או משהו שנוגע לנדל"ן, הגירה כלשהי, במיוחד כשמדובר על ליקויים, ליקוי ירח או ליקוי חמה, מה שמעיד תמיד על שינוי מאוד משמעותי ולתקופה ארוכה. זה לא אומר שבהכרח באותו חודש זה יקרה, אבל לתקופה של חצי שנה, שנה וחצי, בהחלט זה סיכוי מאוד גבוה.
אם במפת הלידה שלכם בבית 4, יש כוכבים כמו אורנוס, כמו שאמרתי, אז יכולים להיות המון שינויים בחיים שלכם, בתחום המגורים וריבוי מעברי דירה, גם נוכחות של זנב דרקון שם יכולה להעיד על מעבר לחו"ל, סוג של קטיעה שלכם ממקום המגורים הנוכחי. יש עוד המון גורמים שמשפיעים על מעברי דירה, וכל מה שקשור לנושא המגורים, זכרו שזה משהו שיכול מאוד להשפיע על ההצלחה שלכם, על הפרנסה שלכם, על הבריאות הגופנית, כך שזה בהחלט לא רק משנה מקום, משנה מזל, אלא זה משנה אפילו בריאות גופנית. ואם התחלתם בעצם לחשוב לאחרונה על מעבר שכזה, רוב הסיכוי שמשהו בשמיים יצר בתוככם את הדחף הזה. אבל האם בעצם הדחף הזה יתממש, האם זה יהיה לטובה, זה משהו שמצריך בדיקה מעמיקה וניתוח שלם של מפת הלידה שלכם, טרנזיטים וכו', ובשביל זה אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי. אז עד כאן, מקווה שאהבתם, תשימו בבקשה לייקים וירשמו כמנויים בערוץ, שיהיה לכולם כל טוב ובהצלחה, להתראות.